להסתכל עליי ככה? כי את מוצאת חן בעיניי. איזה מתוק אתה. לחיינו. אפשר להתרגל ליופי שלך. אם יש אישה בעולם שאני רוצה להתעורר את הכל בוקר, זאת נעמה. אתה חונק אותה. אין פלא שהיא יצאה לשאוף אוויר. למה לא סיפרת לי? אלה שאינם יודעים אהבה מאושרת, טוענים כי בשום מקום אין אהבה מאושרת. באמונתם זו יקל עליהם גם לחיות. גם למות.